בואו לארוז איתי לארצות הברית. השעה כבר 1 בלילה כמובן, ואני רק התחלתי לארוז. אנחנו טסים ל3 שבועות בארצות הברית, ביניהם הולך להיות 3 ימים של הקוצ'לה. אם ציפיתם לראות פה את הלוקים, אז אני כבר אומרת לכם, אתם לא תראו אותם פה, הם בטרולי, והם כנראה 3 קילו, למרות שזה רק 3 לוקים. anyway, לפי רק התחתונים והגרביים אפשר לראות שאני בפאניקה רצינית. פתאום 3 שבועות נראה כזה, אומייגאד, זה לארוז הכל. רק 3 תיקים מפה היו האיפור שלי. אתם גם שמים לב שאני עדיין בתיקים, אני עדיין לא הגעתי לדדים. אנחנו הולכים להיות בערך שבוע בלוס אנג'לס, 4 ימים בווגאס, ועוד שבוע בניו יורק. זה לא הגיוני. ו3 ימים בקוצ'לה, כן, 3 שבוע. המתמטיקה עובדת פתאום. אמא, איך אני הולכת למלא פה בגדים? הטיסה שלנו הולכת להיות לא קלה. כמו שאתם יודעים, במצב בארץ אין טיסות כרגע כל כך, אבל כן הצלחנו להסתדר על משהו. הולכים להיות לנו 2 קונקשנים. וואו, 2 פיג'מות וזה כבד. כל כך הולך להיות אוברווייט. מי שעוקב אחריי יודע כבר שזה באמת חלום חיי. אז מבחינתי טיסה של 48 שעות ממש no biggie. לא יודעת אם זה באמת 48 שעות, אוקיי? רואים שהחישובים שלי בשעות האלה לא עובדות. גם עברית לא עובדת. יואו, באמת שאני לוקחת כל כך מעט בגדים לטיול הזה, אבל אני מתחילה לקחת אפילו פחות, אני אוותר על זה. מכנס כפרי. פשוט אלך על הבייסיקים. לוקחת 2 ג'ינסים, חצאית מכנס שחורה, ושחור אלגנט. 2 חולצות, כמה גופיות בייסיק, שמלה פנסי אחת, שמלת מועדון, ועוד אחת פנסי סלש יומיומי. אתם מבינים שזה כל זה יש עוד ואין לי פה נעליים? מה אני עושה? אם היו אומרים לי תקחי את הבגדים הכי משעממים שלך, זה מה שהייתי לוקחת. אלה דברים שתכננתי לקחת ואני לא יכולה. אני רוצה לדחוף את זה למזוודה של עידה, זה גם אופציה. אני כבר אחשוב על זה מחר בבוקר. Love you. ביי.